דבר אחד בטוח, החל מהערב, שאול מופז, בן ה-54, הוא שר הביטחון של מדינת ישראל, ואני אומר עכשיו בוקר טוב לעורך דין אליעד שרגא, יושב ראש התנועה למען איכות השלטון באולפננו בנווה אילן. בוקר טוב. תראה, ממך אנחנו למדים הבוקר, אליעד, שבעצם שאול מופז נהנה מההפקר, כי חוק הצינון צריך להיכנס רק בכנסת הבאה, והוא יהיה 6 חודשים, ואילו מופז 3 חודשים אחרי הרמטכ"לות כבר נכנס היום לפוליטיקה. נכון, יש כאן תקלה, יש כאן איזושהי בעיה מערכתית. הבעיה היא שוב, אני חייב לומר את זה בתחילת דבריי, גם לצייג, היא לא פרסונלית, ואסור להבין אותם או לראות את הדברים באספקט הפרסונלי, כי את שאול מופז אני גם מכבד וגם מכיר וגם מוקיר, אבל יש כאן בעיה, יש כאן תקלה בסיסית מאוד, שאפשר לפרק אותה למעשה לשלושה מישורים או לשלושה מימדים. זאת אומרת, נחקק חוק, החוק ייכנס לתוקף רק מן הכנסת הבאה, והפעם אנחנו נאלצים לקבל פשוט איזשהו משהו שהוא הישארות של איזשהו משהו לא תקין שנהג במקומותינו עד היום. נכון, אנחנו נאלצים בגלל העובדה שהמחוקקים טעו ושגו והחליטו ש... תחולת החוק תהיה רק מהכנסת ה-16, אנחנו נמצאים במצב שישנה איזושהי לקונה משפטית, אגם שהנורמה נקבעה, נחקקה, ועדיין לא יוצאת אל הפועל, וזאת היא בהחלט בעיה, זאת היא תקלה, אבל... אז בוא נשאל אותך, יש דרך משפטית לטפל בלקונה משפטית כזאת? קשה להכיל את הנורמה הזאת בצורה משפטית, מפני שהיא עדיין לא חלה. אבל אני חושב שמן הראוי שקודם כל נדבר על הבעיה, למה בכלל נוצרה כזאת נורמה. וחייב להבין, אני חושב שאנשים חייבים להבין למה נוצרה כזאת נורמה או איפה הבעיה, והיא עדיין עומדת גם במקרה הנוכחי, גם שאמרתי היא לא פרסונלית, היא מערכתית. א', צריך להבין שכל הנושא של תקופת ההכשרה בא ליצור מצב של אי ניגוד עניינים בין אותו נושא משרה לבין המערכת שבה הוא שירת בעבר. לצערי הרב, אגם שבמקרה דנן מר מופז לא הולך למכור מערכות נשק למערכת שאותה הוא עזב, עדיין יש פה איזשהו ניגוד עניינים מנטלי מאוד מרתי, שאין לי ספק שייצור בעיות בעתיד. למה ניגוד עניינים? למה ניגוד עניינים בליעד שרגא? אנחנו מדברים פה על בן אדם ש-36 שנה עסק בעשייה ביטחונית, העשייה שלו היא מאוד טריה, זה לא אדם שעזב את המערכת לפני כמה שנים, הוא חי, הוא נושם את העשייה הביטחונית, הוא... למה נלך רחוק? ראש הממשלה בכבודו ובעצמו, אחרי ששקל את כל השיקולים, הגיע למסקנה שהוא האדם הכי מתאים בעת הזו לתפקיד. שוב, אני אומר, בואו לא נסתכל על הבעיה במימד הפרסונלי. אין ספק שמופז הוא אדם ראוי, אבל עדיין העובדה שאתה דיברת על טריות היא זו שיכולה להגיע למצב של ניגוד עניינים. ואם אנחנו לא מדברים פה על ניגוד עניינים במובן המאוד ברור, במובן שלא, יש פה בהחלט מובן ענייני, ניגוד עניינים מנטלי, ניגוד עניינים שיכול ליצור בעיות בתוך המערכת עצמה, ואני חושב שזאת היא בעיה שצריך לקחת אותה בחשבון, וזאת היא הסוגיה הראשונה. ישנן שתי בעיות נוספות שאני חושב שהן קריטיות לא פחות. והן? הבעיה המרכזית, אני חושב שזאת היא תקופת ההכשרה. יש לנו כאן איזושהי בעיה בעובדה שאדם בגר תפקיד או סיים תפקיד במערכת צבאית, עדיין לא עבר שום תקופת הכשרה במערכת האזרחית, הוא לא מנוסה, אין לו ניסיון בחיים האזרחיים, התובנות שלו הן לא אזרחיות דמוקרטיות. אני רק מסתכל היום בבוקר על עיתוני הכלכלה ואני רואה את הרמת הגבה של כל העיתונאים הכלכליים על כך שממנים את האלוף שלמה ינאי לתפקיד של מנכ״ל בחברת קור. והנימוק השלישי, והנימוק השלישי נגד מינויו של מופז, אליעד. לזה כולם מרימים גבה, כי חברה שמגלגלת מיליארד שקל, איך אפשר לקחת מנכ״ל חסר הכשרה אזרחית? בוא נשאר רגע במופז, הנימוק השלישי. הנימוק השלישי זה פוליטיזציה של המערכת. לא יכול להיות שהצבא יהפוך לבית הגידול של כל הפוליטיקאים הצבאיים. מה שקורה, שזה המסר שכל קצין בדרגת אלוף, רב אלוף, יודע שהתחנה הבאה שלו היא פוליטיקה, הוא לשם פוזל, הוא לשם מייצר ומכווין את הכוונות שלו, ואני חושב שזאת היא רעה חולה שחברה דמוקרטית אזרחית חייבת להפסיק אותה. אנחנו חייבים לייצר מנהיגים ממין וזן אחר. פוליטיזציה, אומר אליעד שרגא, רני דליאס, בוקר טוב לך, ואני רואה אתמול שליכודניקים אומרים, בכלל לא בטוח ששאול מופז ליכודניק.
אני רואה שהג'ינג'י מאיכות השלטון גילה עכשיו... כפי שקרא לו אהוד ברק, אימת הפוליטיקאי. גילה עכשיו... אהוד ידידנו, כן. כן. אני לא בטוח שהוא מבין את ההקשר הכולל, כי הרי עם כל הכבוד לג'ינג'י, הבעיה היא בפירוש פרסונלית ואידיאולוגית, לא תקנונית ולא מערכתית, ולא משפטית, ואלופים ורבי אלופים מאז ומתמיד חלק מההתנהלות שלהם הייתה לכיוון הפוליטי. שום דבר פה לא חדש. הבעיה היא שמופז היא לגמרי אישית, אישית לחלוטין ואידיאולוגית. מפני שהיא, תשמע, הרי אנחנו כבר אחרי הגל הראשון, כבר שלושה ימים שכל התקשורת צועקת שזה רעיון לא תקין מפני שאין לו ניסיון מדיני. תאמין לי שאם שאול מופז היה גומר את הקדנציה שלו ובנאום לחיילות ולחיילים הוא היה אומר, חיילות וחיילים, אחרי שנתיים של לחימה באינטיפאדה, הגעתי למסקנה שאנחנו זקוקים לפתרון מדיני, הגעתי למסקנה שהדרישה לסילוק ערפאת היא בעצם סוג של קנטרנות וסמליות ואין לה קשר עם המאבק עצמו. תאמין לי שאם הוא היה אומר את זה, כל התקשורת שמתכסה כרגע בעניין של אין לו ניסיון מדיני, אתה יודע שחוזרים בתשובה, מקבלים תקשורת יותר טובה מצדיקים גמורים. אגב, שר הביטחון שלו, פואד בן אליעזר, דווקא לא אהב את ההתרחשות המדינית שלו, את כל ההתעסקויות שלו, את כל ההתבטאויות שלו בתקשורת, את כל ההתבטאויות, הלחישה המפורסמת באוזנו של ראש הממשלה. הלחישה הייתה כאילו עניין אופרטיבי, תשמע. אני זוכר הוראה של שר הביטחון בן אליעזר לרמטכ"ל מופז לא לדבר, היה לו איסור לדבר בתקשורת איזו תקופה. מפני ששאול מופז כרמטכ"ל באופן מובהק נהג כפוליטיקאי. אם ניקח את עצמנו קצת אחורה לימי הנסיגה בלבנון, שם יכולנו לראות, ואני אומר דברים ברורים, חבירה פוליטית מסודרת של שאול מופז כרמטכ"ל עם אנשי ליכוד בצפון, כשהוא מפמפם אותם כדי לנסות לטרפד את הנסיגה. אז בוא נשמע את הדברים שאמר בזמנו מופז על אותנו של שרון. תגיד, אליעד שרגא, באולפנינו בירושלים, כשהרמטכ"ל אמר דבר כזה, שהיא אמירה מדינית לכל דבר באותו של ראש הממשלה, זה היה תקין בעיניכם איכות השלטון? בהחלט אמירה פוליטית היא בעיה אינרנטית במערכת צבאית. אני לא חושב שחייל צריך להתבטא או לומר אמירות פוליטיות, אבל אם אני שומע את רן אדליסט, אני לא הבנתי מה הוא אומר, מה הוא מנסה לטעון, שהכל היא בעיה של התקשורת. לא, אדם הוא אומר שהיו דברים מעולה. האמת היא, אני טוען ששאול מופז אידיאולוגית, תקשיב, אידיאולוגית שייך למחנה הימני, ולכן באופן ברור הוא עובר אליו. ויותר מזה, שאול מופז הוא כיום ברירת מחדל של אריק שרון בנושא פוליטי פנימי. אבל מה זה שאול מופז? לא תראה, רן עושה פה ניתוח, אליעד, רן עושה פה ניתוח פוליטי. עם הטענות הענייניות שמנהל ציבורי תקין לקשר לגבי האג'נדה הפוליטית של שאול מופז. מה זה רלוונטי לגבי הדיון? אליעד, אני אציג לך את השאלה אחרת. לא, בסדר. חבר'ה, בואו, אליעד, בואו, אני צריך לשאלה אחרת ובזה נסיים את הדיון הזה. כמה מאבותינו, בעידן הנוכחי לפחות, אנשים כמו יצחק רבין זיכרונו לברכה, בר לב ז"ל, ייבדלו לחיים ארוכים, עזר ויצמן, אריאל שרון, הוקפצו לפוליטיקה ביום שבו הם סיימו את שירותם הצבאי, בדרגת רב אלוף ובדרגת אלוף. מה היה רע בזה בעצם? היה רע ועדיין רע, כי אני חושב שהאנשים האלה לא עברו את אותה תקופה של הכשרה אזרחית, ואנחנו גם ראינו את זה, את כולם דיברנו לפני כן על ברק. אני חושב שברק היה דוגמה של פיאסקו בהבנה של המערכת האזרחית. אם אתה, יש איזושהי הבנה מאוד לא ברורה בחברה הישראלית שגנרלים הם שרי הביטחון הכי טובים שיכולים להיות למדינת ישראל. אבל תראה בעצם מי היו שרי הביטחון הכי טובים? אנשים שבקושי היו טוראים, בין אם זה משה ארז, בין אם זה שמעון פרס, בין אם זה דוד בן גוריון. אני חושב שיש איזושהי הבנה לא ברורה שאותם גנרלים הם אלה שיכולים להושיע את המערכת הפוליטית במדינת ישראל. ואני חושב שיש כאן בעיה, אנחנו צריכים להציף אותה. ולזה אפשר לצרף את הדברים שאומר שר הביטחון לשעבר משה ארז, שהוא מסכים, אחרי מחזיק אחריך אליעד שרגא, והוא אומר, אין לו שום דבר נגד שאול מופז, הוא אומר שהיה צריך איזושהי מינימום של תקופת צינון. באמת, זה גם מה שאני טוען, כי הרי מופז הוא איש ראוי, אין על זה מחלוקת, והוא איש הגון, והוא איש מלא כישורים. אני חושב שעדיין הוא היה חייב בתקופת צינון, בלי קשר לאג'נדה הפוליטית שלו. אני לא חושב שהסוגיה היא פה פוליטית, הסוגיה היא פה דמוקרטית. מנהלית גריידה.